ברגניה, מאת אורגניקו. אז כך, לפני שנתחיל, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, וכמובן, אם אתם מעוניינים לקבל הדרכה פרטית או קבוצתית, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי, לגבי גידול צמחים כמובן. אז כך, ברגניה זה צמח אלים גיאופיט, מוכר גם בשם בדן, צמח רב שנתי תדיר, משמש בתור צמח נוי בשביל העלים והפרחים. יכול לגדול באקלים ים תיכוני, סובטרופי, ממוזג וגדל באזור עמידות לקור 4 עד 10. זה אומר שאפשר לגדל אותו עד אזור המרכז. אני לא מניח שיגדל באזור הדרום, החלק המדברי לא בדיוק יהיה לו טוב, והוא לא יחיה טוב שם, אם בכלל יצליח לשרוד. עלים בצבע ירוק, בסתיו הופכים לאדומים בצורת מרית, במבנה גלי. פרחי הצמח בעצם יכולים להופיע במספר צבעים, ורוד, אדום, סגול, לבן או יותר מצבע אחד. הפרחים בצורת חצוצרה קטנה והפרחים גדלים באשכולות על גבעולים ייעודיים. תנאי גידול זה קרקע מנוקזת ולחה. עדיפות לשים כיסוי קרקע, זה שומר על איכות הקרקע. אפשר להתחיל מזרעים, שתילים או פקעות. קל להתחיל מזרעים או מפקעות, אבל אין חובה לכך. חסרונות, וזה קצת בעייתי בארץ. כשמזג האוויר לא יציב, הצמח יכול למות. ולאחרונה, בשנים האחרונות, בוא נגיד ימי השרב המתגברים לא מטיבים עם הצמח, בוא נגיד ככה. מזיקים לצמח לרוב זה חשופיות, חלזונות. עונה מומלצת לשתילה היא באביב, קיץ וסתיו, אבל עדיף לא בקיץ, וזה כאילו תיאורטית, זה נורא תיאורטית. אם אתם יודעים לצפות שיהיה ימי שרב, לא כדאי. עדיף כבר יהיה בקיץ ולא את הימי שרב, כי השינויים הקיצוניים בטמפרטורות, כמו שאמרתי, גורמים לנזק לצמח. עונת הגיזום יכולה להיות בסתיו ובחורף, לרוב זה עלים מתים וגבעולי פריחה. גודל הצמח הוא בין 20 עד 50 סנטימטרים, וקצב גדילת הצמח מהירה. הצמח דורש השקיה מרובה, יכול להסתדר גם, זה בימים החמים של השנה, בסך הכל גדל בהשקיה בינונית וסדירה, להוסיף בימי שרב, אבל מעבר לזה זה בסדר. תנאי אור, שמש מלאה, חצי צל, ואפשר לגדל את זה גם בתוך הציץ. עונת הפריחה היא באביב ובקיץ, ולדעת שהצמח סך הכל קל לגידול, לא קשה, סובל קצת בעונת המעבר קצת, אבל עלים יפים ופרחים מרשימים, יש מגוון זנים, ואם אתם אוהבים את הצמח, אז כדאי לכם גם להסתכל על ברגניה לבובה, שזה אותו כאילו צמח נוסף, זה המשפחה בעצם, ואתם יכולים להסתכל על ברגניה לבובה, שהוא זן ספציפי במשפחה הזאת, או מין ספציפי יותר נכון. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לערוץ היוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון, וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי, ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר...